טוב, אז אנחנו נפנה לאורח הבא שלנו, פרופסור דן בן דוד, שהוא הנשיא של מוסד שורש למחקר כלכלי חברתי למדיניות ציבורית באוניברסיטת תל אביב. אני רוצה ברשותך, פרופסור בן דוד, שלום קודם כל. היי, שלום לך. לפתוח קודם כל עם הגרף שלכם על רמת המורים במדינות ה-OECD לעומת ישראל. גרף השוואתי. אנחנו רואים את הגרף הזה? אוקיי, זה ההישגים והציונים של מורים במבחנים שונים. פה אני רואה שכתוב אוריינות מתמטית, אני עם המשקפיים. והם קיצצו למטה את אוריינות קריאה. למטה זה בקריאה, לצד זה מתמטית. אני רואה, גם אם הצופים יתקשו למצוא את ישראל, זה כמעט כמו שאנחנו על המפה הגיאוגרפית. למטה, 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 בתחתית, בקטן, בקטן, עם באמת... זה מביש ומבהיל, אני חייבת לציין. זה מזעזע, באמת. באמת שזה מזעזע. אני אשמח לפתוח איתך, פרופסור בן דוד, איך אתה מרגיש? כלומר, מה היום... איפה להתחיל? איפה להתחיל מבחינת כל כך הרבה כשלים ומצוקות יש בתוך המערכת הזאת? על מה היית רוצה, איך היית רוצה לפתוח? אני הייתי מתחיל עם עוד... אם אולי הבעיה העיקרית, מה יוצא לנו מהמערכת הזו, ואיך זה משפיע על החיים העתידיים של ילדי ונכדינו. כי באופן כללי, יש לישראל, בתחומי היסוד, מתמטיקה, מדע וקריאה, הרמה של הילדים שלנו כבר לא מעט שנים, היא בתחתית של העולם המפותח. ולא רק שהרמה היא נמוכה, ככה שאנחנו מגדלים כאן דור שהתקשה להתחרות כלכלית עם החבר'ה במדינות המפותחות האחרות, אלא שהפערים בקרב ילדי ישראל הם הגבוהים בעולם המפותח. כלומר, סטיית התקן בתוך המדינה, בתוך ישראל, היא גדולה במידה ניכרת מהפערים בתוך שאר המדינות, וקחי בחשבון שזה אפילו לא כולל את החרדים, כי מרביתם בכלל לא לומדים את החומר, לכן הם לא לוקחים את המבחנים. יש לנו את הרמה הנמוכה, את הפערים הגדולים, בלי החרדים, עם החרדים, בכלל קטסטרופה שמסתכלים קדימה. ואגב, לגבי החרדים, הם מכפילים את חלקם בכל דור. כל 25 שנה מכפילים את חלקם. ולכן, כשאנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו מייצרים כאן קטסטרופה לאומית. מחצית, כמחצית מהילדים היום מקבלים השכלה של עולם שלישי במדינת ישראל. הם שייכים לחלקי האוכלוסייה שגדלים הכי מהר. וזו תמונה שהיא פשוט לא בת קיימה, כלומר שהם יגדלו, הם יוכלו להחזיק רק משק של עולם שלישי. אני רגע רוצה לעצור, אני רוצה רגע לקטוע... רק את הפאנצ'ליין אולי. אוקיי. ומשק של עולם שלישי לא יכול להחזיק מערכת בריאות של עולם ראשון, מערכת רווחה של עולם ראשון, ואולי בשכונה הכי אלימה על פני כדור הארץ גם לא יוכל להחזיק צבא של עולם ראשון, ואם אנחנו לא נוכל להגן על עצמנו, לא נהיה מדינת עולם שלישי, פשוט לא נהיה. ולכן אנחנו מדברים פה על משהו שהוא סיכון קיומי לא פחות, שאנחנו מדברים על מה שבעצם מייצרת לנו מערכת החינוך בישראל. או שנהיה מדינת עולם שלישי עם יכולות גרעיניות, וזו אופציה לא פחות מפחידה. כי בכל זאת למדינה הזאת יש, על פי פרסומים זרים. שאלוהים יעזור לנו אם אנחנו נגיע לדברים האלה. בדיוק, אבל אני רגע רוצה גם לחזור למשהו שאני רוצה לשתף בו את הצופים והצופות שלנו, שאני יודעת ממך לפני מספר שנים אחורה, שגם המצטיינים שלנו, בהשוואה למצטיינים במדינות ה-OECD, הם עם הישגים נמוכים בהרבה. כלומר, אם פעם התנחמנו בעובדה שיש לנו שכבת מצוינות, שהיא לתפארת מדינת ישראל, אז גם שם אנחנו נשחקים. שיעור המצטיינים, כלומר, במבחנים הבינלאומיים, שיעור הילדים במבחן פיזה האחרון שהצטיין, הוא 1.5% בישראל, שזה מתחת למרבית המדינות המפותחות. זה לא בתחתית, אבל זה גם כן לא הוגן, כי במחנה שלנו לא כוללים את החרדים. אז אם אנחנו באמת עושים את זה יחסית לכלל הילדים, זה כנראה עוד הרבה יותר נמוך. אז אלה המצטיינים. אגב, הנכשלים במבחנים האלה, כשליש מהילדים כאן בכלל נכשלים במבחנים, שזה מין קפיצת מדרגה מהמדינה במקום השני מהמפותחות. אז אלה למעשה מיועדים להיות העניים כאן שיגדלו. כך שאנחנו מתעלמים לחלוטין מההשלכות ארוכות הטווח, אנחנו עוסקים פה בזוטות, הזכרתם קודם את העובדה שהוציאו מהבגרויות, חלק מהם, ואולי זה מביא אותי גם לשאלה מה בדיוק הבעיה כאן,
אז אני חושב שכל הדיון הציבורי בכלל לא היה רלוונטי, כי המבחנים, מבחני הבגרות שנוקעים כבר עשרות שנים, הם לא מקוילים. ולכן אי אפשר בכלל להשוות בין שנה אחת לשנה שנייה, האם הרמה עולה, האם יורדת, אפילו בין יישובים, בין בתי ספר, אי אפשר כי יש מרכיב בית ספרי, אז אין שום ערך תזונתי למבחנים האלה, ככה שמה בכלל אנחנו עושים כאן, למה בכלל עושים את התרגילים האלה, אולי אפשר הרבה פחות מבחני בגרות, אבל משהו שייתן לנו מושג, האם המערכת משתפרת, האם היא יורדת ברמתה, מה בכלל קורה, אנחנו בכלל תלויים לחלוטין במבחנים בינלאומיים, ואין לזה שום, אי אפשר למעשה לנהל מקולת, כפי שמנהלים כאן את התקציב הכי גדול במדינת ישראל, דיברתם קודם על כסף, אז אנחנו הוספנו והוספנו, זה בעצם לזרוק לים את הכסף, כי המערכת הזו היום עולה לנו, תקציב משרד החינוך הוא גדול מתקציב הביטחון, ועדיין אנחנו נראים כפי שאנחנו נראים, כי אף אחד לא עושה את זה. אז נשאלת השאלה איך אתה מסביר את זה, כלומר, בעצם איך הגענו לקטסטרופה הזאת? זה בעיקר פוליטיקה וניהול רע, שילוב קטלני כאן, כלומר פוליטיקה זה שיש לנו ארבע זרמים, למשל דוקטור בלינט נדמה לי שמה אמרה קודם, אחת הבעיות צריכים לטפל בהם זה גודל הכיתה, כלומר יש לנו כיתות עמוסות. עכשיו מעבר לוויכוח המחקרי, האם זה בכלל משנה או לא משנה, אני אישית חושב גם כן שזה משנה, אבל אין הוכחה חותכת, זה תלוי איזה תחום, אם אני מלמד דברים טכניים, זה כן משנה, אם אני מלמד דברים אחרים, אז דווקא הכיתה גדולה עדיפה, נגיד שזה כן חשוב, אוקיי? אז מספר הילדים בישראל בכיתה הוא גבוה יחסית לממוצע של ה-OECD, אבל אם מסתכלים על מספר הילדים לא פר כיתה, אלא פר מורה, לכמה מורים אנחנו משלמים כאן? שווה ערך משרה מלאה, full time equivalent, מספר הילדים למורה בבתי הספר היסודיים הוא בערך שווה לממוצע של ה-OECD, בעל יסודיים הוא אפילו נמוך בהרבה בתיכונים, ככה שמה הסיפור כאן? אנחנו מממנים מספיק מורים, מספר התלמידים למורה הוא או דומה או נמוך מהממוצע במערב, אז למה הכיתות עמוסות? אז לזרוק עוד כסף על מערכת שבכלל לא יודעת לשים את האצבע על הבעיה כאן, זה לא, זה שם לזרוק כסף לים. אבל אולי הבעיה מתחילה בתרבות, כלומר, הרי 30 או 40 תלמידים בכיתה בישראל, זה לא 30 או 40 תלמידים בכיתה בהולנד או בפינלנד או בסן פרנסיסקו. אז יכול, הבעיה יותר עמוקה רק ממספר התלמידים, יש שאלה של תרבות בתוך הכיתה. לא, אני באופן כללי חושב שזה נכון, כלומר, אני חושב שמדברים על כיתות גדולות, אם להקטין מ-25 ל-20, לכן לא כל כך מוצאים קשר, אבל אם מורידים מ-40 ל-20, אני מעריך שימצאו קשר ועוד איך. אז מעבר לעניין התרבותי, אני גם חושב שיש לזה חשיבות, אבל זה חוזר שוב, אוקיי, ואם יש לזה חשיבות, אם אנחנו מממנים מספיק מורים, למה הכיתות עמוסות? מה הסיפור כאן? אז חלק מהעניין הוא כנראה שאי אפשר להעביר מורים מזרם לזרם, כי יש לנו כאן הרבה זרמים והרבה ברדק, אבל זה עניין פוליטי. מדובר קודם גם על שכר המורים, בואו נעלה את השכר של המורים. כלומר, יש הרבה דברים שאף אחד בכלל לא בודק את הדברים האלה, ופשוט זורקים דברים, כי זה נוח לזרוק וזה נראה הגיוני, לא משלמים מספיק. וכמובן שמסתכלים על התלוש החודשי הוא מאוד נמוך. השכר החודשי של מורים בישראל הוא מאוד נמוך ביחס לממוצע של ה-OECD. אבל בואו נשאל את השאלה אחרת, אוקיי, אנחנו משלמים מעט, מה אנחנו מקבלים בתמורה? למשל, אם אנחנו מסתכלים על שכר פר שעת הוראה, אוקיי? אז אם אנחנו מסתכלים על שכר לשעת הוראה, הרי השכר בישראל הוא גבוה מהפיליפינים, הוא נמוך מאמריקה, כי השכר של כולם באמריקה נמוך, גבוה יותר, והפיליפינים נמוך יותר. צריכים לנרמל את זה ברמת החיים, בשכר הממוצע לשעת עבודה במשק. ושעושים את זה, וזה השקף שהראית לפני רגע, אז מתברר שהכל מתהפך, שהשכר לשעה בישראל הוא דווקא גבוה. אפילו בתיכונים הוא גבוה מאוד, נדמה לי 20 ומשהו אחוז יותר, הנה זה השקף. כן. ככה שבואו נדבר קודם כל על מה בדיוק קורה כאן, למה אנחנו משלמים הרבה לשעה, וכנראה מקבלים הרבה פחות שעות הוראה, ולכן אולי גם הכיתות עמוסות, אז בואו אולי במקום להעסיק מורים בחלקי משרה, ופשוט לעשות, זה פשוט ביזיון מה שאנחנו עושים עם המורים, בואו ניקח,
ונהפוך את זה למשרה אמיתית, שבאים בבוקר, הולכים בערב, לא בכך מלמדים כל הזמן, כמובן שלא, צריכים להכין שיעורים, צריכים לבדוק שיעורים, אבל במקום לתת שיעורים פרטיים בבית, תהיו בבית ספר, אבל לא רק זה, לא רק לחזור בערב, אלא למד כל יום, כל יום, כל השנה, ושהחופשות יהיו בכל שאר המגזרים, ואז בואו נתחיל להשוות שכר, שכר של מי שבאמת עובד כל היום, כל השנה, לעומת אחרים כאלה. ולפני שנה, עד שאנחנו לא נעשה את זה, אנחנו נהיה במקום אחר לגמרי. כן, זה מביא אותי למה שראית קודם לגבי רמת המורים. אז אני בדיוק על זה רוצה להתעכב, אני רגע רוצה לחדד, גם הגרף הראשון שאיתו פתחנו לגבי הרמה הנמוכה של מורים בישראל, ועשו עוד תרגיל מעניין, נתנו למורים שמכינים לבגרות, להיבחן בבגרויות שהם מלמדים לקראתן, ותוצאות המורים היו מביכות. התוצאות בבגרות במתמטיקה, התוצאות בבגרות אפילו בתנ"ך ובהיסטוריה ובאזרחות. כלומר, רמת המורים היא, וזה אני אומרת גם כאימא לתלמידים בתוך המערכת, היא מאוד מטרידה. גם רואים את זה, רואים מורים שהעברית שלהם לקויה, רואים את זה כמעט בכל בית ספר. וזה כשלעצמו מטריד, ותמיד התירוץ היה השכר. השכר נמוך, אז מגיעים אנשים עם פחות מוכשרים לדבר הזה. אז כנראה באופן ההעסקה של המורים, אלה המורים שאפשר לקבל, אבל צריך לשנות, זה בעצם צריכים רפורמה מערכתית במערכת החינוך, רפורמה מבנית, סיסטמית, על קודם כל מה מלמדים, אחר כך מי מלמד, איך אנחנו בוחרים אותם, מכשירים אותם, מתגמלים אותם, ואחר כך בכלל, איך כל המערכת הזו בכלל פועלת, אבל לגבי ההערה שלך לגבי רמת המורים, אז אמנם יש מורים שהיו יכולים לעשות הכל, ואסור להכפיש את כל המורים, מאוד חשוב העניין הזה, אבל הם היוצאים מן הכלל, שעושים את זה מתוך שליחות, והיו יכולים לעשות הכל. הכלל הוא ברמה מאוד מאוד נמוכה. כ-80% מכל מי שלומדים הוראה, לומדים במכללות להוראה, שתנאי הקבלה בכל אחת מהמכללות להוראה, מתחת לתנאי הקבלה של כל חוג בכל אוניברסיטה בישראל, מלבד כמה במדעי הרוח. אחר כך יש עוד 15%, משהו כזה, שלומדים במכללות כלליות, ואחר כך עוד 4-5% שלומדים חינוך באוניברסיטאות. הציון הפסיכומטרי של התלמידים שלומדים, או הסטודנטים לחינוך באוניברסיטאות, הוא נמוך ב-10%, 9-10% מהממוצע של סטודנטים באוניברסיטה. החבר'ה שלומדים במכללות להוראה, הוא נמוך ברבע מהממוצע של סטודנטים באוניברסיטאות, והחבר'ה שלומדים במכללות הכלליות חינוך, הם נמוכים בשליש. אז אם אנחנו מביאים אנשים שבחיים לא יכולים להגיע לאוניברסיטה, איך אנחנו מצפים שיביאו את הילדים שלנו לרמה של אוניברסיטה? דוקטור, שאלה מצוינת, וענת בלינד פה, דוקטור ענת בלינד, רוצה לשאול אותך גם שאלה. אז פרופסור בן דוד, אני מנסה להבין מה אתה מציע, כי היה נשמע לי ממה שאתה אומר, בעצם בואו נשים יותר עומס על המורים, כדי שאיכשהו השכר שלהם יהיה יותר, יותר יגיע אליהם יותר או משהו כזה, ונדמה לי שצריך להפוך את המקצוע הזה למקצוע נחשק ומתגמל, לא שיהיה להם יותר עומס והם ירוויחו יותר, אלא שהם פשוט ירוויחו יותר כדי למשוך אנשים איכותיים, כי באמת בחוויה שלי, עוד פעם, כמי שמגדלת ילדות בסן פרנסיסקו, המורים שאנחנו פגשנו הם פשוט אנשים נפלאים ואיכותיים ומשכילים. לא כולם מורים מצוינים, אבל האיכות הכללית היא ממש נהדרת. זה אנשים טובים ואנשים שבאו להוראה ונשארים במערכת 20-30 שנה. ולא אומרים שהם גמורים ושחוקים ואין להם כוח. ובעיקר, אולי הדבר הכי משמעותי, אין צעקות. אני נכנסתי כמה פעמים לבתי ספר בישראל, וזה פשוט חוויה קשה. פשוט אין צעקות, ואני תוהה איך יוצרים רווחה, והאם זה לא פשוט לשלם יותר כסף למורים? שום דבר לא פשוט, קודם כל. בטח לא כסף. זה עניין של מה עושים עם הכסף, אבל אם שאלת, אז בואו נדבר, אוקיי? אז באמת צריכים פה רפורמה. אז מה צריכים ללמד? כל הורה רוצה שהילדים שלו ילמדו דברים מסוימים, אנחנו יודעים שיש דברים חייבים ללמוד בשביל לעבוד במשק מודרני, ליבת לימודים חייבת לכלול אותם, והיא לא חייבת להיות גדולה, אבל היא חייבת להיות ברמה הרבה הרבה יותר גבוהה,
והיא חייבת להיות אחידה לכל תלמידי ישראל, וזה מחר בבוקר צריך לקרות. דבר שני, לגבי המורים, במקום שיתקבלו למוסד ללמוד הוראה, שיתכבדו להתקבל למוסד וללמוד תואר במתמטיקה, תואר באנגלית, תואר בספרות, שעברו איזשהו סינון כזה, אחר כך הם מקבלים תואר בתחומים האלה. אז קודם כל, שני דברים טובים קורים. אחד, הם לא חייבים להיות מורים. הם יכולים להיות כל דבר שהתואר הזה מקנה להם. ושנית, אם אנחנו רוצים שיהיו מורים, אנחנו צריכים לשלם להם בהתאם. אבל אם אנחנו צריכים לשלם בהתאם, אנחנו יכולים לדרוש שיעבדו בהתאם. וכן, לעבוד הרבה יותר שעות, אין מה לעשות. רוצים שיכבדו אתכם, תעבדו כמו כל אחד אחר במשק. אני, אגב, הייתי דומה לך במידה מסוימת, תקופה מסוימת, כי גם אנחנו גרנו בארצות הברית, וגם לנו היו ילדים בארצות הברית, ושחזרנו לארץ בבית ספר יסודי, ופתאום הילדים מגיעים בצהריים הביתה, מה זה הסיפור הזה בכלל? מה אתם עושים בבית ב-12? לכו חזרה לבית ספר, בארצות הברית למדו עד 3-4. אז את גם יודעת שאפשר ללמד אחרת, ואפשר לעשות את הדברים אחרת. אז כן, אפשר לעשות את זה, ואז ברגע שאנחנו מקבלים הרבה יותר תמורה מכל מורה, צריכים לשלם להם הרבה יותר, אבל אז אפשר גם להעסיק הרבה פחות מורים. יש לזה... כלומר, באותו כסף אפשר להעביר את זה להרבה פחות אנשים. אני רוצה לשאול... ולתת להם הרבה יותר כסף. פרופסור בן דוד, אני רוצה לשאול אם לדעתך יש לזה התכנות פוליטית, כי אנחנו יודעים שלארגוני המורים יש כוח פוליטי עצום. והאם זה בכלל מהלך, הרי זה שינויים, באמת זה שינויים מן היסוד. האם זה מהלך שיכול לקרות בישראל? כלומר, יש גם משהו חולה בתוך הפוליטיקה של זה. זה הכל פוליטי. זה הכל פוליטי וקבוצות אינטרסים. ואני אשאל אותך את השאלה ההפוכה. ואם אנחנו לא נעשה את זה, איזה מין, כלומר, תהיה פה בכלל מדינה לילדים שלנו, לנכדים שלנו, מי בכלל יהיה כאן, ממי שלא חייב להיות כאן בעוד 30-40 שנה? אז ככה ש... אני בתוך מי אני חי, אני יודע מה קורה כאן, אבל השאלה איזה ברירה יש לנו? כלומר, זה לא שאנחנו, זה לא לוקסוס הדבר הזה. אם אנחנו לא נגיע מחר בבוקר לילדים, תראי, יש לנו אוניברסיטאות עדיין מהטובות בעולם, למרות הבריחת מוחות, למרות כל הדברים האלה, עדיין מסה קריטית עוד לא עזבה, עדיין. לא מובטח לנו העסק הזה. אז כל הידע כאן, פשוט להוציא את השסתומים, שהילדים האלה יזכו להשכלה הכי טובה שאפשר לתת להם, ומי שמפריע, שיזיז אותו הצידה. עכשיו, אם אי אפשר להזיז אותם הצידה, אין לי גם בעיה עם זה. מבחינה חוקית, תסגרו מחר בבוקר את כל מערכת החינוך. נכנסים לקיץ, תסגרו את זה, תפטרו את כולם, ותקימו מערכת חינוך חדשה עם כללים חדשים, ואז תיקחו חזרה איזה מורים שאתם רוצים, תכשירו מי שאתם רוצים בצורה אחרת, כלומר, תבנו את זה בצורה ארוכת טווח, ואז למעשה אתם, ואגב, מי שאתם מפטרים, תשלמו לו כמו שצריך. כלומר, את הפיצויים, לא לדפוק פה אנשים, אבל זה יעלה לנו יותר בטווח הקצר, בשביל חייבים לעשות את המעבר הזה. לנער את המערכת מהיסוד. אבל אז ככה מנטרלים את כל העסק הזה. מה זה? אני אומרת, אתה אומר, צריך לטלטל, לנער את המערכת מהיסוד. לחלוטין. לחלוטין. אנחנו חייבים לסיים. אוקיי. פה... את רוצה... שאלה אחרונה, יש מגזר שהוא עומד בדרך של האפשרות לרפורמה? זאת אומרת, יש מגזרים שיותר חוסמים את הדרך מאחרים, או שיותר לוקחים משאבים מאחרים? דיברת על ארבעה מגזרים. לא, יש ארבעה זרמים של חינוך כאן, אז יש את החרדי, פתח דיון חדש, אנחנו צריכים לסיים. את הערבי, ממלכתי דתי וממלכי לא דתי. הבעיות שאנחנו מדברים עליהן משותפות לכולן, כלומר, זה כבר מחולק לפי הבעיות, כלומר, קודם כל, במגזר אחד נאבקים על לימודי ליבה. כן, כן, אני אומרת, יש מגזר אחד שאנחנו עוד נאבקים על לימודי ליבה, אז אם אנחנו עוד... בדיוק, כלומר, אנחנו עוד לא דיברנו על החרדים, מלבד זה ש... אגב, ותביני על מה אנחנו מדברים כאן. החרדים בגילאים המבוגרים ביותר, 95-100, 1.5% מהשכבת גיל. יורדים 25 שנה לבני 70, הם כבר 3%. יורדים עוד 25 שנה לבני 50, הם משלושה לשישה. יורדים עוד 25 שנה, זה כבר 13%, ובקרב התינוקות הם כבר 24%. ואלה ילדים שבכלל לא מקבלים חינוך רובם. כלומר, חינוך רלוונטי למדינה דמוקרטית, לזכויות אזרח, וכאן וחומר לגבי מה שצריכים למשק מודרני. הם יותר ויותר רואים את החשיבות של השכלה גבוהה, יותר ויותר הולכים להשכלה גבוהה,
אבל הם נושרים, הם נופלים כמו זבובים שם. למעלה ממחצית מהאנשים נושרות מהמסלול, הם כוללים את המכינה פלוס המסלול, למעלה ממחצית מהאנשים, נשים אנחנו בטוחים שנותנים את הכל. ואצל הגברים למעלה משלושת, אלה נתונים של מבקר המדינה, לא שלי. כלומר, יש כאן בעיה מבנית בקבוצה שבכלל לא התייחסנו אליה כאן, אוקיי? אבל אם אנחנו עושים רפורמה, אין פה חוכמות, חייבים לכלול אותם. אי אפשר, ההפקרות הזו חייבת להיפסק, אז גם כאן, אתה יכול לשאול אותי, ויש לזה התכנות פוליטית? אז האמת, ביושר, כן. הממשלה הזו היא אולי ממשלת ההזדמנות האחרונה של ישראל במידה מסוימת. כי היא כוללת גם ימנים, גם שמאלנים, גם דתיים, גם חילונים, גם ערבים, גם יהודים. את מי לא כוללת? את החרדים. אבל היא מייצגת את כל שאר המדינה. ולמעשה בעיניי גם מייצגת את החרדים. לא את הפוליטיקאים החרדים, אבל את המסכנים, שהם מונעים מהם גם השכלה וכל דבר שהם זקוקים לו למשק מודרני. אז זו ממשלה שלמעשה יכולה לעשות את כל הדברים האלה. ואגב, ההבדלים בין האנשים האלה בתחומים האלה הם לא גדולים, הם יכולים, ובמקום לעסוק בכל חבר כנסת זוטר שפתאום הופך להיות מלך בעסק הזה, הם מחפשים אג'נדה, אז בואו נחליף את האנטי ביבי באג'נדה שבואו נציל את עתידה של מדינת ישראל. יש לנו את ההזדמנות עכשיו, אתם יכולים, תעשו את זה. אפשר לחתום על זה, חיכיתי משהו לאחז בו לסיום, שזה לא יקודר לגמרי, אז... תודה רבה, תודה רבה. בעיניי זו ההזדמנות שלנו. יש לנו הזדמנות, אם יתעשתו, אם יסבירו את הדברים לעם ישראל, רובנו נורמליים, רובנו לא קיצוניים. לא משנה מה אנחנו, מאיזה מגזר, אנחנו רובנו רוצים שהמדינה הזאת לא רק תחיה ותשרוד, אלא תשגשג. תודה רבה. וזה עלינו, זה עלינו, וצריכים לעשות משהו בקשר לזה היום. תודה רבה, פרופסור בן דוד. תודה רבה. ברור, הדחיפות ברורה. תודה גם לך, דוקטור ענת בלי. תודה לכם.